طبق بیانیه نهادهای امنیتی اسرائیل، یک زوج اسرائیلی متهم به ارتباط با نیروهای اطلاعاتی ایران هستند. فرد اصلی شمعون آذرزر است که ادعا شده بیش از 1 سال با ماموران اطلاعاتی ایران همکاری کرده و مأموریت‌های مختلفی را به دستور ایران در اسرائیل انجام داده است. مهمترین اقدام او انتقال اطلاعات بسیار کلیدی از جمله عکس و موقعیت مکانی پایگاه‌های نظامی حیاتی ارتش اسرائیل به عوامل ایرانی بوده است. שעות ספורות לפני התקיפה של ישראל באיראן בחודש יוני האחרון, אזרזר מקבל אינדיקציה בהתאם, הוא גם יוצר קשר עם אותו מפעיל איראני, בין היתר הוא גם מתבקש להציב מצלמות בסמוך לביתו של ראש הממשלה נתניהו. אזרזר בעל חובות כבדים 400,000 שקלים, יש לו גם עבר פלילי עשיר, בשלב מסוים הוא אפילו בודק אפשרות להגיע פיזית לאיראן, אנחנו גם חושפים את ההתכתבויות בינו לבין אותו גורם איראני. אזרזר אומר לו, כל מי שעובד איתכם בישראל נתפס, אני לא בוטח בך ב100%, הסוכן משיב, אתה חייב להחליף טלפון, לא בטוח לדבר מהטלפון האישי שלך, ואז הוא מנסה להפעיל מניפולציה, הוא אומר לו, אני חייב כסף לאנשים שמחפשים אותי, עלו עליי שאני מדבר איתכם, ואז משיב הסוכן, תבוא אלינו לאיראן עם המשפחה, אנחנו נממן את הכל, הוא אומר לו, בית, רכב, גם עבודה בשכר גבוה. אזרזר אומר, אבל יש נגדי צו איסור יציאה מישראל, הסוכן ממשיך לנסות, תדאג לדרכונים, אני אקנה לכם כרטיס טיסה לטורקיה, משם נאסוף אותך, ואז הוא אומר לו, אבל אני מבוקש לחקירה, ושימי לב מה מציע הסוכן, אני יכול לסדר מעבר בסירה מחיפה לקפריסין, משם לאיראן, בהחלט מקרה חריג. אז כאמור היום מוגש נגדו כתב אישום, מי שמצא את עצמה מחוץ לכתב האישום באופן מאוד תמוה, היא בת הזוג שדרכה עבר מרבית מהמידע המסווג. سرچ مدیا